בוא, זה שביל אופניים פה, שביל אופניים. מה שביל אופניים? זה שביל אופניים, זה שביל הולכי רגל. מה, באת לבוש כמו חתן? למה, עוד פעם יש בעיה עם הלבוש שלי? גם כשאני בא מתלבש יפה, אמרת לי מסעדה מכובדת, תבוא לבוש יפה. בסדר, מכובדת, ברוטשילד. בסדר. נו. מה, אתה מתלהב כאילו לבוא לתל אביב? אני מתלהב לבוא לתל אביב. אז מה אתה לבוש כמו חתן? אלה, ליצן, זאת העיר השנייה שלי, אני כל יומיים וחצי פה. מה קרה לך? בתיק, מה אתה באת עם התיק? מה יש לך בתיק? לא, רסמי, אין לי כלום בתיק. אז מה אתה מעניין? אבל אני רוצה שיראה, כאילו, אתה יודע. וואי! צלם אותי איתו. נראה לך? מה נראה לך? צלם אותי עם רוטשילד. זה לא רוטשילד, זה מאיר דיזינגוף. בוא, אתה ליצן, אחי. בוא. דיזינגוף זה בדיזינגוף, צלם אותי עם רוטשילד. לא מצלם אותך. דוקטור. תיזהר, אתה לא רואה שאתה... אמרתי לך, זה שביל אופניים. עמוס, אהלן, מה העניין, מה שלומך? מעולה, מעולה, טוב ש... אהלן. נירוס, לירון. היי, נעים מאוד, לירון. תגיד לירון, מה המנת השפיץ שלנו? ביף בן. ביף בן. ולמה וייטנאמית, משהו מהמשפחה, שורשים שם? לא. עם האבא? לא, לא. האישה וייטנאמית? לא, לא, ממש לא. אין קשר לוייטנאם. לא, אין קשר. בוא נכנס למטבח. אלא, בואו. אני לא מאמין איזה שאלה, שאלה. מה זה עם קשר לוייטנאם? יכול להיות וייטנאם כדי שיהיה לו מסעדה וייטנאמית? לא, סתם בן אדם מתעורר בבוקר ואומר, וואלה, אני אפתח לי מסעדה וייטנאמית, תלך לבנק. זה יכול להיות איטלקי. מה זה קשור? זה הבצק שהלחמניות באו. שמורכב מ... אנחנו קוראים לזה בן. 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 בן זה בעצם לחמניה באנגלית. כן, וגם בווייטנאם. אה, גם בווייטנאם? אה, בן. אז אנחנו... גיטרה? לא, גיטרה זה לא אותו דבר. כי בעברית גיטרה ובאנגלית זה אותו דבר. מקמחים את המשטח מעט. לעזור לך קצת? כן. תעזור לו, אבל אתה שואל אותו. יאללה. בן אדם עובד. נירוס, אתה יודע איך? ראית איך הוא עושה את זה? עמוס, תתעסק בדברים שלך, כל אחד יעשה את מה שהוא יודע. מה אתה עושה? מה אני עושה? יש לך סומסום? מה? תן סומסום, פזר למעלה. איך הגעת בכלל לאוכל וייטנאמי? באופן עקרוני ראיתי לפני המון שנים תוכנית בערוץ האוכל. וואלה. כן, על שף שמכין בנים. בקארפוד כזה, בארצות הברית. בנים, וכשראיתי את הביס... זה? הייתי חייב לטעום ולא היה לי איפה. אוקיי. טעמת? לא, לא היה לו איפה. לא היה לי איפה, כי לא היה בארץ. טסתי לטיול 5 שבועות עם אשתי. חזרת... עליתי איזה 9-10 קילו, את האמת. יחסית, זה אוכל לא משמין. זאת אומרת, זה בעיקר סיפוד, ירקות. פחות מתחבר לי, ירק. אני... אם כבר להשמין, אז אתה יודע, דברים שהם משמינים. תשמין מירק, אתה מפספס את כל הקטע של השמנה. בסדר, אבל הוא כאילו נסע... לא, אח שלי, כל אחד משמין איך שבא לו, אני לא מתערב ל... וואי וואי וואי. אז הלחמניות הם טפחו לנו, חם מאוד, רך מאוד, צריך לעבוד איתם בעדינות. מה זה? זה רוטב היולי. תנה, תנה, אני לא רוצה להתמע. חמוץ, מורכב מחרדל, ביצים, יוזו. יוזו מצימונים יפנים. וזה הבשר. זה הבקר, כוסברה. חייב כוסברה. בצל ירוק וצ'ילי. כמה שיותר חריף, יותר טוב. כן. האמנה הזאת בעצם עברה אדפטציה מערבית. כן. במקור היא מגיעה סגורה, מעודה כבר, ובפנים במקום בקר יש את הפור, את החזיר, וגם איזושהי ביצת צלב בדרך כלל ששמים בפנים. פה זה חזה בקר שעבר בישול ארוך מאוד. עכשיו תגיד לי רגע, בינינו,
אין הרבה הבדל מטבח וייטנאמי, תאילנדי, סיני, הכל על אותו שטנץ. זה ממש לא, ממש לא. הכל מטבח אסיאתי. נכון. אבל הוא מחולק לי, הפני, סיני, תאילנדי, וייטנאמי, כל אחד יש את המאפיינים שלו, את התבלינים שלו, תבלינים, טכניקות שלו, זה לא אותו דבר. תראה, פה במסעדה אנחנו משתדלים להיצמד למקור, לאותנטיות, ברוב המנות התפריט הן מגיעות ממש או מהרחוב, או ממש אותנטי. כל וייטנאמי. כל וייטנאמי, מאלף עד תף. מאלף עד תף. אוקיי. Where are you from? China. וואי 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 וואי, זה נראה לי מדהים. קדימה. שמע, אוכל רחוב, אוכלים ברחוב. צודק. תאבון. וואו, מדהים. איזה ביס לקחתי. כל נימוח בפה, בשר מדהים. נחמניה כמו איזה ענן. זה מושלם. איזה גובים כמו בווייטנאם. כמו בווייטנאם. הכי אותנטי שיש. לירון, תודה. היה מדהים, לחיים. תודה רבה על האירוח הנפלא. איזה כיף, איזה כיף. תגיד, של מי התיק הזה? שלך? דקה. מה יש לך בפנים? מסמכים כאלה. לא יודע. כל מיני מסמכים שאני סוחב איתי.